מסופר בתלמוד, מסכת יומא, על אישה אחת ששמה קמחית, שזכתה ונולדו לה 7 בנים צדיקים, שכולם שימשו זה אחר זה בכהונה גדולה. שאלו את החכמים, מה עשית שזכית לכך? ענתה להם, מימיי לא ראו קורות ביתי קלעי שערי. כלומר, הקפדתי מאוד שלא לגלות את שיער ראשי אפילו בתוך ביתי בהיותי לבד. אז בנושא כיסוי הראש, נציג על מבחר כיסויי ראש יפים ומעוצבים מקולקציית המטפחות של המעצבת רעות בובלין. אז באמת, לפני שתציגי ככה את כל המטפחות היפות שלך, מעניין אותי לדעת, את עבדת בבנק, ובכלל יש לך תואר בכלכלה, אז איך הגעת לעיצוב מטפחות? ככה תמיד הנושא של האומנות היה משהו שאהבתי. וכשהתחתנו, לפני מספר שנים, פשוט הייתי מעצבת לעצמי את הכיסוי הראש, הייתי הולכת קונה בדים. הלכת לבנק עם העיצובי ראש. ממש, הייתי הולכת לבנק עם עיצובים שלי, אבל הייתי הולכת קונה בדים, מתאימה לי לבגדים שלי. ולאחר, עברנו לצפון אחרי מספר שנים, בשילובים בלימודים לא יכולתי לעבוד במשרה מלאה, אז בעלי נורא דחף אותי, אמר לי כל הזמן תנסי, יש לך עיצובים יפים, אני מאמין בך, הוא פשוט גילה את הפוטנציאל במטפחות. והתחלתי בקטנה, התחלתי עם חברות, משפחה, וזה פשוט עבר מפה לאוזן. מחברה לחברה, ממכרה למכרה, וזה התפרס ממש לכל הארץ. הבנתי שיש לך איזה פטנט ככה מעניין, כולנו, אני רק חושבת על מטפחות וקשרים, ואני כבר מקבלת חום, כן, אז בואי באמת... ככה, בעקבות פניות של המון לקוחות והמון בנות שנורא קשה להם הקשירה, והן רוצות משהו כבר מסודר ומוכן לשים בראש. אז יש מטפחת שעם הזמן כל הזמן השתדרגה, ובסוף נוצרה המטפחת הזאת, שזה מטפחת לכיסוי מלא כמובן. היא באה עם הדוגמה כבר שמים וקושרים. זה לכל אותן בנות שאין להן כוח בבוקר להתחיל ללפף. סודרים אותה ככה. פשוט מסודרת על הראש. וואו, ומאיפה כל הרעיונות לעיצובים היפים האלה? ההשראה באה לי שאני ממש הולכת לחנויות בדים. שאני באה ונוגעת בבדים ומסתכלת, וכבר בחנויות נוצרים לי שולבי הבדים, והרעיונות באות לי ממש מהימים שאני נוסעת לקנות את הדברים, את האקססוריז הנוספים. שם אני מרכיבה את כל המטפחות ואת הרעיונות. כל נושא המטפחות, באמת, את מעריצה נשים שככה יודעות איך ללפף, ובאמת זה אגב הדבר הכי חשוב במטפחות. אז אולי תדגימי לנו איזה ליפוף אחד נחמד. מטפחת, ניקח נגיד את זאת. או שתשכנעי אותי לקחת. היא באה בצורה של סינר. אז היא גם סוג של פטנט. יפה. וזה בא יותר עם ליפוף. אוקיי. מניחים את זה על הראש. פה עושים אין הצלבה כזאת. חלק אחד מביאים עינה. לא מסובך כל כך. כן, אבל זה עדיין ליפוף. כן, ליפוף. אבל תראי איך זה מרשים, יש לך את ה... החלק השני מגיע לכאן, וקושרים. נראית יפה אפילו לאירוע. עכשיו זה כמובן בא עם אקססוריז משלים של תכשיט, שהוא מגיע מעל, שגם אותו רק קושרים ואפשר להעביר אותו ממטפחת למטפחת. אגב, כשאני מסתכלת עלייך ככה בפעולה, יש קשר בין מבנה הפנים לסוג מטפחת שבוחרים? או לסוג הליפוף שמלפפים? יש בנות, סתם ניקח בנות למשל שגבוהות, לאו דווקא מבנה פנים, בנות שגבוהות, הן לא אוהבות שיש להן יותר מדי נפח למעלה, כי זה עוד יותר מגביע אותן. לעומת זה, בנות נמוכות אוהבות שיש להן נפח כדי שזה יגביע אותן. אני לא הייתי מביאה למישהי בהירה מטפחת שעוד יותר תחביר אותה. זה הצבעים, אם יש לך פנים עגולות, יש קשר בין פנים עגולות, יש בנות אוהבות את המטפחת השטוחה יותר, כדי שלא תוסיף להם עוד נפח. זה על מבנה של פנים עגולות. ואני חושבת שזה כל אחד והטעם שלה ואיך שזה יושב לה. וכל כמה זמן את מחליפה קולקציה? זה הולך לפי עונות השנה או... ממש כל עונה יוצא לנו להוציא קולקציה חדשה. בדרך כלל אנחנו מוציאים אותם באזור יותר של החגים, נגיד ראש השנה בפסח קבוע יש קולקציה חדשה, שכמובן הקולקציה הזאת היא יותר בדים בהירים, יותר חגיגיים, לבנים, שמנת, דברים, גם זה מתקשר לעונת החתונות, האזור הזה, אז הרבה דברים אלגנטיים יותר. עכשיו למשל בחורף הוצאנו, אנחנו עכשיו ממש אותו מוציאים קולקציה חדשה, וזה יותר בדים חורפיים. חורפיים וצבעים כאלה. זה ממש מהריגים. יש בדים חורפיים,
צבעים חורפיים, החרדל, החמרה, החום, זה ממש בהתאם לעונה, ויצאנו להוציא 4 פעמים בשנה קולקציה. עכשיו, יש מצב שאישה, יש לה אירוע, תבוא אליך עם בגד, תגיד רעות, יקירתי, תתאימי לי. כמובן. כמובן, זה אין על מה לדבר. זה קורה המון, בנות באות עליי ממש אפילו עם חלק, כאילו מביאות לי בד ממש מהסמלה שהם תפרו, ואני משלבת להם את זה. גם עם קישוטים ואביזרים. עם קישוטים ואביזרים. אפילו לאו דווקא מגיעות אליי, היום עם עידן המדיה, גם שולחות אליי אפילו תמונה של הבגד, ואנחנו בדרך הטלפון או האינטרנט מנסות להגיע לאיזה מטפחת ביחד, ועיצוב שמתאים לה. זאת אומרת, דרך האינטרנט, אז מי באמת קהל הלקוחות שלך בארץ, בחו"ל? צפון, דרום? בגלל עידן המדיה והאינטרנט, זה פשוט כל הארץ ואפילו מעבר. זה מגיע ממש מקריית שמונה ועד אילת, אנחנו מגיעים לכל הארץ. וואו, מדהים. אז באמת אחרי השיחה הססגונית והצבעונית והיפה, אז הגיע הזמן להיפרד, ולרוץ הביתה לייצב את חדר הילדים, ולרוץ ללטף ליפופים. אז תודה רבה לך, קרן נוימן, ותודה רבה לך, רעות בובליל. תודה.